בעוד 48 שעות נצרת עילית אמורה להגיע לשלב מאוד חשוב בגביע המדינה מול מ"ס אשדוד, ושימו לב, כאן ממש מאחורי הדלת הזאת מתכנסים השחקנים הבכירים, ביניהם השוער איבגי ואלירן חודדה, מתכנסים להחליט ככל הנראה על השבתה ועל כך שהם לא מתאמנים בגלל שלא קיבלו משכורות. אנחנו כאן דרוכים כדי לשמוע מה קורה. כל מה שעיריית נצרת עילית התחייבה, אנחנו עומדים בכל ההתחייבויות שלנו. רק רוצה לומר לכם ש48 שעות, אולי קצת פחות, לאחר שעבר התקציב, אני העברתי להפועל נצרת עילית צ'ק על סך 592,000 שקל. בנוסף, היה איזה בעיה נקודתית לפני כמה ימים שנאלצנו להעביר עוד 30,000 שקל, זה המקסימום שאני יכול להעביר עד לאישור משרד הפנים. ויקח עוד כמה ימים, משרד הפנים יאשר, תקבלו את היתרה התקציבית, שקשה לי להגיד, ונדמה לי 200 ומשהו אלף שקל. כל זה תקבלו, זה המינימום שתקבלו. שקל אחד פחות, לא תקבלו. באמת, לאחר התייעצות ככה של שעה עם ההנהלה, הגענו ככה לסיכום. שמחר אנחנו אמורים לקבל כסף. כמובן שההנהלה יודעת שהיא צריכה לעשות מאמצים באמת כדי לעמוד, בוא נגיד במילה הזאת, אנחנו נותנים את האמון בהנהלה שהיא תוכל באמת לעמוד בהבטחה הזאת. נחכה למחר ונראה מה יתפתח. תראה, ההנהלה יודעת טוב מאוד שאם לא, אז כמובן שינקטו צעדים והשחקנים לא יישבו בחיבוק ידיים. מחר זה יהיה היום יותר משמעותי לדבר בו. קודם כל, שחקנים צריכים לקבל את מה שמגיע להם, זה אין מה לדבר בכלל. ודבר שני, כמובן, שהגביע, זה אמור לתת עוד דווקא להפך. ההנהלה צריכה באמת לדעת ולבוא לתת לפני, לצ'פר, לתת הרגשה טובה לקראת המשחק הזה, שזה חשוב. השעה היא שעה 7:30 בערב, נתנו להנהלה את הקרדיט עד מחר באימון בצהריים לנסות לפתור את הבעיה. אני בטוח ומאמין ורוצה להאמין, והנהלה רוצה וכולם רוצים שהעניין ייפטר, ולראיה, ראש העיר הגיע, דיבר, הבטיח, ובוא נקווה ונהיה אופטימיים. אם זה לא יהיה מחר, נצטרך להתמודד עם זה ונחפש פתרון אחר. זה מה שנצטרך לעשות עוד הלילה. שחקנים בעצם ערב משחק כל כך חשוב, מציבים לכם אולטימטום. נכון, אסור היה להגיע למצב הזה, כי היינו בטוחים, עוד פעם על סמך אותה הבטחה, היינו בטוחים שזה יהיה סגור כבר היום. לא קרה. מה עושים? מחפשים פתרונות. לצערי, זאת לא הכנה אידיאלית. בטח ובטח שמדובר ברבע גמר גביע, במקום שתהיה פה אווירת חג, וכולנו נהיה מרוכזים במטרה של לנסות להפיל, לעשות הבלתי אמן ולהפיל לחצי גמר. אנחנו מתעסקים פה בדברים שלא כל כך קשורים לכדורגל, וכולכם שמעתם, לצערי מחר אם לא יהיה פה איזה שינוי, אז אנחנו, זה ייראה לא טוב.